יום זה מכובד מכל ימים, מכל ימים. גיבוש השבת צור עולמים. שלום לכל מי שמפרגנים לעצמם שתי דקות על הפרשה באמצע יום שישי ועוד לפני החג. מספרים על כפרי אחד שנסע לעיר הגדולה, לירושלים, לרגל סידורים. הגיע באוטובוס לתחנה המרכזית, הלך לאן שהלך, סידר מה שסידר, כשסיים היה כבר ערב והוא לא זכר איך חוזרים. עצר, עובר ושב אחד, והוא אמר לו, תשמע, זה מסובך להסביר לך, אבל אתה רואה שם את הדבר הגדול והזוהר הזה, גשר מיתרים, ליד זה תחנה מרכזית. הלך האיש, מצא את הגשר, מצא את התחנה בקלות. לימים נסע הכפרי לעיר גדולה אחרת, לתל אביב. שוב, הגיע באוטובוס לתחנה המרכזית, הלך לאן שהלך, סידר מה שסידר, חזר בערב ולא מוצא את הדרך. אבל הפעם הוא כבר ידע את הטריק. חיפש בשמיים למעלה משהו גדול ונוצץ, ראה את נגדל לעזריאלי. הלך לעזריאלי ולא מצא את התחנה המרכזית כי היא לא שם. מה קרה בסוף? טוב, אין לנו כל כך זמן לספר, שתי דקות, עוד לא דיברנו על הפרשה. והפרשה עוסקת בנושא מאוד חשוב, מקומות חנייה. היכן כל שבט חנה במדבר? למעשה אין מקום חנייה אובייקטיבי, אלא המקום שכל שבט נקבע ביחס למשכן שבאמצע. הסיבה לכך היא לכאורה טכנית. אי אפשר לציין הר מסוים או איזושהי דיונה ששם השבט חונה, כי בני ישראל נודדים ממקום למקום. המשכן היה יכול להיות נקודת ציון קבועה שסביבה מתרכזים בכל מקום שלב הולכים, הוא תמיד נשאר במרכז. מיד אחרי שבת נחגוג את שבועות, זמן מתן תורתנו. מאז מתן תורה השתנו הרבה דברים. וכמו אותו אחד שעבר מעיר לעיר והנוף שלו השתנה, גם אצלנו הנוף משתנה בכל דור. אבל שלא כמו אותו אחד שניסה להתאפס על נקודות ציון זמניות שמתאימות רק למקום מסוים, אנחנו צריכים משהו שתמיד ילך איתנו. התורה היא הדבר הגדול והמאיר שתמיד קובע לנו את מקומנו ותמיד אנחנו יכולים למצוא את דרכנו לאורו. שבת שלום וחג שמח.